אז מה קורה חברים? כאן פלג בעוד סרטון חדש. ויאללה, בוא נתחיל לשחק. נשחק עם החיילים. Round 1. Opponent's turn. יו, יש לי מריח ממש טוב. אם הוא סקונם את הירקים זה יותר טוב. והביא לו מזל. Your turn. גם לי. לא צפיתי ארבע. Round 2. Opponent's turn. איך זה הביא לו אדומים? מה? די. אה, יופי. מה? לא נורא, אולי ניצחנו, רגע שכן שכן. אקסטרה מוב. מה עוד נעשה? יאללה, בואי נצח את האדומים. מה, מה אתה חייב את הכחולים? עוד אקסטרה מוב. ועוד מה. אוי, לא. איזה מהלך השארתי לו. איך חם לעשות את זה. טוב, נראה לי שאני די ניצח מזה, כי בכל רגע יכול להשאיר לנו איזה ברק הפצצה שלי. יאללה, ניצחנו. איך עוד לא ניצחנו את זה? אני ניצחנו. יאללה, בוא נעשה עוד ניצח.